אוקיי, החזרתי את ההקלטה. דיברנו על התכות מימנים להליום, התהליך המרכזי של הפקת אנרגיה בשמש. דיברנו על זה שארבעה מימנים לא נפגשים אחד עם השני להתכה להליום, שניים יכולים להיפגש אחד עם השני, גם זה מאוד מאוד קשה, כל כך קשה שקלאסית זה לא יכול לקרות בכלל, אבל במנהור קוונטי יש תחום מאוד צר של אנרגיות, ובהתאם תחום מאוד אופייני של טמפרטורות, שבו זה יכול לקרות. ששניים ייפגשו. להגיע משני מימנים שנפגשים לאטום הליום, הדרך ארוכה, ועכשיו אנחנו נפסע בה, וזה בעצם התהליך של תהליך PP, תהליך פרוטון-פרוטון, או שרשרת פרוטון-פרוטון. אז היא מתוארת כאן מספרית נוסחתית מימין, ודיאגרמטית משמאל, אז בואו נסתכל על צד שמאל. אנחנו מתחילים עם ארבעה מימנים. כלומר, זה התהליך שאנחנו בסוף צריכים לעשות, אנחנו צריכים לקחת ארבעה מימנים, ולקבל מהם בסוף מה שמופיע למטה, אטום אחד של הליום, גרעין אחד של הליום. אז אותו תהליך שאדינגטון אמר שאמור לקרות, ארבעה פרוטונים, ארבעה גרעיני מימן למעלה, בסוף יהפכו לגרעין אחד של הליום עם ארבעה פרוטונים וארבעה ניוטרונים למטה. אבל ארבעה חלקיקים לא יכולים להיפגש בבת אחת, ההסתברות לזה היא אפסית ברביעית, או אפסית, בעצם אפסית בשלישית, ולכן התהליך הזה קורה בשלבים. בשלב הראשון, שני אטומי מימן מצליחים להתגבר על מחסום הפוטנציאל שדיברנו עליו באמצעות מנהור קוונטי, ולקבל רווח אנרגטי בשני אופנים, או התהליך נקרא התפרקות בטא פלוס, שבה משתחרר פוזיטרון וניוטרינו. מה שבעצם קורה זה שבמהלך התהליך הזה, הכוח הגרעיני החלש הופך את אחד מהפרוטונים לניוטרון, ואז המערכת יציבה. כשיש לנו פרוטון אחד וניוטרון אחד ביחד, אנחנו מקבלים בעצם איזוטופ של מימן שנקרא דאוטריום. דאוטריום, ניוטרון עצמאי, כמו שאתם זוכרים אולי מטבלת האיזוטופים משיעור 3, ניוטרון כשלעצמו לא יציב, כשהוא חופשי, הוא מתפרק, ולכן אנחנו צריכים שהמעבר הזה של פרוטון לניוטרון יתרחש באופן ספונטני, בזמן שהפרוטון והניוטרון, או שני הפרוטונים, קרובים אחד לשני מספיק בשביל הריאקציה הגרעינית. זו מגבלה אחת שקובעת את האיטיות של התהליך. אנחנו צריכים שתתרחש פה התפרקות בטא, בזמן שהם מאוד קרובים אחד לשני, וכשהם מאוד קרובים אחד לשני, אז אנחנו צריכים גם שהם בעצם ילחדו בפוטנציאל של הכוח הגרעיני החזק, ונקבל איזוטופ כבול, קשור, סמי-יציב, או איזוטופ שיכול להחזיק מעמד, כשהם עם שני חלקיקים בגרעין, פרוטון וניוטרון. זה דאוטריום. אז התהליך הזה מופיע פה בשורה הראשונה מימין, P פלוס P, מכאן השם שרשראות PP, פרוטון-פרוטון, הופך לדאוטריום, עם מספר אטומי אחד, כי זה רק פרוטון יחיד, זה עדיין סוג של מימן, אבל מספר מסה 2, כי יש גם ניוטרון. בתהליך הזה משתחרר אלקטרון, אנטי-אלקטרון, משתחרר פוזיטרון, וניוטרינו של אלקטרון. הכימאים שביניכם יכולים לראות שהתהליך הזה מאוזן מכל בחינה שצריכה להיות. היה לנו מטען 2 משמאל, נשאר מטען חשמלי 2 מימין, כי יש לנו מספר אטומי 1, אז מטען חיובי 1 פלוס, ואנטי-אלקטרון או פוזיטרון, יש לו גם מטען של פלוס 1, אז נשאר לנו מספר של 2. נשמר מה שנקרא המספר הלפטוני, כי נוצר לנו ניוטרינו-אלקטרון ביחד עם אנטי-אלקטרון, אז נשאר 0. ונשמר המספר הבריוני או מספר החלקיקים הכבדים, שני פרוטונים הפכו לפרוטון וניוטרון. כלומר, בגדול המסה, החלקיקים המסיביים, הכבדים, נשמרו גם כן. התהליך הזה של המרת פרוטון לניוטרון, תוך שחרור אופייני של פוזיטרון וניוטרינו, הוא תהליך שמתווך בידי הכוח הגרעיני החלש. סימן ההיכר של הכוח הגרעיני החלש,
או שני סימני היכר, אחד, נפלט ניוטרינו, או אנטי ניוטרינו, ושתיים, זה תהליכים מאוד מאוד איטיים, כיוון שהכוח הגרעיני החלש הוא מאוד חלש. ספציפית, הקצב האופייני לתהליך הזה הוא 8 מיליארד שנים. זה נובע, בעצם המחסום המשמעותי בפוטנציאל שקובע את הפיק של גמוב, שקובע, כמו שאנחנו רואים, את קצב הריאקציות בשמש ואת אורך החיים של השמש, הזמן עד שפרוטונים לא סתם ייפגשו, אלא ייפגשו, יחדרו, ישתנו, יותחו וכדומה, זה מה שקובע את הקצב. הקצב של הפעלת הכוח הגרעיני החלש בתהליך PP, בהמרה של שני פרוטונים, לדאוטריום, תוך שחרור של פוזיטרון וניוטרינו. ונגיד שכאמור, אין לנו שום יכולת לראות עם טלסקופ מה קורה בליבה של השמש, כי הפוטונים שמשתחררים מתפזרים בתוך השמש בגלל האחירות המאוד גבוהה שלה. אנחנו לא יכולים לראות את זה בצורה קרינה אלקטרומגנטית. אבל הניוטרינים האלה, החלקיקים האלה שמתלווים לתהליך הגרעיני החלש, תהליך התפרקות בטא פלוס, הם כמעט ולא מקיימים אינטראקציה עם חומר. האינטראקציה שהם מקיימים היא בעיקר אינטראקציה חלשה, והיא מאוד חלשה, אז הסיכוי שהם יגיבו עם החומר בשמש בדרכם החוצה מאוד מאוד נמוך, ובגדול הם יוצאים מהשמש כמו שהם, ויכולים לשטוף את כדור הארץ, ואנחנו מופצצים בכל שנייה בניטרינים מהשמש, מהליבה של השמש, מההתכות האלה. רובם חולפים בלי שום דבר נרשם, כי כאמור גם האינטראקציה שלהם עם כדור הארץ היא מאוד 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 חלשה, עם האינטראקציה שלהם עם החומר בצפיפות של השמש חלשה, פי כמה וכמה האינטראקציה שלהם עם החומר בכדור הארץ, אבל יש בעשרות שנים האחרונות מצפים מאוד מאוד גדולים לניטרינים, לרוב זה מתבטא בלייצר בור מאוד מאוד גדול של איזשהו חומר, כלור או מים כבדים או חומרים נוספים, ממלאים מכרות בדברים האלה כדי שתהיה מסה מאוד מאוד גדולה, בשביל הסיכוי הקטן שאולי ייקלט איזה ניוטרינו, ואנחנו אכן קולטים בעשרות השנים האחרונות ניטרינים מהשמש מסוגים שונים, נדבר על זה בשיעור מתקדם יותר על אסטרונומיה של ניוטרינים, אבל בגדול כך אנחנו מקבלים חיווי ישיר למה קורה בליבה של השמש ואימות להשארות האלה של תהליכים גרעיניים. אנחנו לא מקבלים את הקרינה, אנחנו לא יכולים לראות את ההרכב הכימי בפנים, מה שאנחנו מקבלים זה פלט של ניוטרינים. כן, אני יודע שואלת, כן, השלב האיטי ביותר, למעשה האיטי היחיד, המשמעותית איטי, בשרשרת של התחת מימנים להליום, הוא השלב הזה, השלב של התחת שני פרוטונים לדאוטריום. השלבים הבאים, אז הפוזיטרונים האלה שנפלטים, די מיד פוגשים אלקטרונים חופשיים שצפים בליבה של השמש, כי היו אטומי מימן, הם מיוננים, אבל האלקטרונים לא יכולים לברוח לשום מקום, כי אם אלקטרון מתרחק יותר מדי מאטומים, באזור שהוא כולו חיובי, אז בסוף הוא יימשך חזרה לפוטנציאל הכללי. אז יש המון המון אלקטרונים, עודף אלקטרונים בליבה של השמש, ואז כל מה שיוצא פוזיטרון הוא מיד עובר אנהילציה עם אלקטרון, הם פולטים שני פוטונים, שנושאים עמם אנרגיה של בערך 1 מגה אלקטרון וולט. ההיתוך PP לדאוטריום, בתהליך הזה פולט בערך 0.42 מגה אלקטרון וולט, אז התהליך הראשון הוא כמובן לוקח 8 מיליארד שנים בממוצע, התהליך השני קורה מיד. אם נמשיך את השרשרת, עכשיו כשיש לנו שוב גרעין של מימן, כלומר פרוטון, וגרעין של דאוטריום, כלומר פרוטון וניוטרון ביחד, האינטראקציה ביניהם עדיין איטית, כי עדיין צריך להתגבר פה על הדחייה הקולומית, יש מחסום שצריך לעבור אותו, אבל בגלל שהצד השני של המחסום עכשיו, כבר לא תלוי בכוח הגרעיני החלש, לא צריך יותר להמיר שום דבר, פרוטון לניוטרון או ניוטרון לפרוטון, עכשיו הצד השני של המחסום הוא הכוח הגרעיני החזק. הוא יותר חזק, ולכן התהליך הזה הרבה יותר מהיר, וההתכה של פרוטון לתוך דאוטריום, ליצירה של הליום 3, כלומר שני פרוטונים וניוטרון בגרעין,
איזוטופ פחות יציב של הליום, הזמן הזה אופייני הוא שנייה וחצי במרכז השמש. כלומר, פרוטון חיכה בחייו 8 מיליארד שנים, למעשה הוא, מאז שהוא נוצר במפץ הגדול, הוא חיכה מיליארדי שנים שהשמש תיווצר, מרגע שהוא בשמש, כבר בליבה של השמש, הוא מחכה עוד כ8 מיליארד שנים, עד שהוא מספיק להתקרב לפרוטון אחר, תוך ביצוע התפרקות בטא פלוס להפוך לניוטרון, כדי שהם יוכלו להזדווג לדאוטריום, ואז תוך שנייה וחצי, פרוטון אחר פוגש אותם, והם הופכים לאיזוטופ הליום 3, תוך שחרור של עוד אנרגיה ועוד פוטון, אנרגיה של 5.5 מגה אלקטרון וולט, 5.5. ואז בשלב הבא, אנחנו בעצם מבינים שהתהליך הזה קורה כל הזמן בשמש, בקצב מאוד מאוד גבוה, או טוב, גבוה יחסית, תלוי למה, כששני תוצרים כאלה, הליום 3 מצד שמאל והליום 3 מצד ימין, בעצמם יכולים להיפגש, אז שוב יש לנו את אותו משחק של דחייה קולומית, כי זה מטען פלוס 2 ופלוס 2, מצד שני, משיכה של הכוח הגרעיני החזק, כי אין פה המרות, אז לא צריך את הכוח החלש, הדבר הזה קורה יחסית מהר, יחסית מהר, אבל עדיין יש דחייה של עכשיו Z שווה 2 ולא Z שווה 1, כלומר דחייה קולומית חזקה פי 4. בקיצור, מקבלים בערך זמן אופייני של 240 אלף שנים לתהליך הזה. אז השלב האחרון בשרשרת, שעל הדרך פולט 12.86 מגה אלקטרון וולט, ואם מסתכלים על התהליך הזה באופן כללי, אז רואים שאנחנו התחלנו באמת כצפוי עם 4 מימנים, טוב, לא לגמרי מדויק, אנחנו ספחנו בדרך בשלב השני עוד 2 מימנים, אז בעצם היו לנו כאן 6 מימנים שנכנסו, אבל ההיתוך האחרון של 2 הליום 3 מייצר לא רק גרעין הליום 4, אלא גם פולט עודף של 2 פרוטונים. אז בסך הכל הפרוטונים שנכנסים ושיוצאים מצטמצמים אחד עם השני, ואפשר לרשום בצורה, בנוסחה כימית את התהליך, כ4 פרוטונים, H1 פלוס, ועוד 2 אלקטרונים, E מינוס. בסוף התוצאה שלנו הוא גרעין אחד של הליום, מספר מסה 4 מטען פלוס 2, כלומר 2 פרוטונים. 2 הניטרינים שיצאו בשלב הראשון, ה-IT של הכוח הגרעיני החלש, ועוד 6 פוטונים לפחות, שיצאו 2, אחד בצד הזה, אחד בצד הזה, עוד כמה כאן, בדרך, כל שלב פה יכולים לצאת מספר גבוה של פוטונים, תלוי בדיוק בחתך פעולה של הפיזור, אבל בעיקרון, אם אנחנו סוכמים פה, יש 1 ועוד 2 כפול 2 זה 4, ועוד 2 כאן, אז 2 מהתהליך הגרעיני, 2 מהאנהילציה של האלקטרון פוזיטרון, ואנחנו מקבלים את התהליך המלא של התחת 4 מימנים להליום. אם אנחנו סוכמים את האנרגיות שיצאו בכל שלב, אז האנרגיה הכוללת היא 26.7 מגה אלקטרון וולט, זה קצת פחות מה-28 שהסגרנו בהתחלה, ואפשר לראות שהפער הוא שהספירה של ה-28 פר נוקליאון היא ממוצעת, היא לא מתייחסת להפרש בין מסה בין פרוטון לניוטרון, והיא גם לא מתייחסת לזה שבאטומים סופרים על הדרך גם את האלקטרונים האלה, שנכנסו האלקטרונים האלה שנכנסו לתהליך בשביל לבצע אנהילציה, אם סופרים נכון את כל הגורמים האלה, מקבלים את הפליטה הזאת של 26.7 מגה אלקטרון וולט לכל השרשרת, פעם אחת שהשרשרת הזאת קורית. אני רואה שהייתה שאלה. אוקיי, השאלה היא, אם התהליך הראשון אורך 8 מיליארד שנים, והשמש קיימת רק 3 מיליארד, איך זה יכול לקרות? אז קודם כל, כמו שתיקנת, השמש, הערכות שלנו היום היא שהיא קיימת כ-4.5 מיליארד שנים, וחשוב לזכור שהתהליכים האלה, כל התהליכים האלה, הם מיידיים. הם מיידיים במובן זה שאין משך זמן שבו הפרוטון לאט לאט חודר לפרוטון אחר, לאט לאט משתנה לניוטרון וכדומה. התהליך מרגע שהוא קורה, קורה מיד. אבל הסיכוי שהוא יקרה כל כך איטי, שיש לנו איזשהו זמן אופייני, אם תרצה זמן מחצית חיים, להתנאה של התהליך הזה. אז תהליכים ספונטניים יכולים, כמו אנהילציה של אלקטרון פוזיטרון, ששם אין דחייה קולומית, כי זה מטען חיובי ושלילי, שם הזמן מחצית חיים הוא אפסי, ואנחנו לא סופרים את זה, אנחנו מניחים שזה קורה ממש, קורה מיד ומסתיים מיד.
תהליך עם מחסום אנרגטי משמעותי, כמו משהו שתולי בתהליך הגרעיני, הכוח הגרעיני החלש, התחת שני פרוטונים, מרגע שהם עוברים את מחסום, הפוטנציאל, זה מיידית. אבל לוקח המון המון זמן עד שפוזיטרון יצליח להתקרב מספיק לפוזיטרון אחר, אפילו מתחשב בזה שרק צריך שקצת פונקציית הגל שלו תחדור, תמנהר דרך המחסום, אל הגרעין של האחר, והם יתמזגו. וזה תהליך אקראי, ולכן יש לנו פה איזשהו זמן אופייני. פוטון ממוצע יחכה 8 מיליארד שנים שזה יקרה, אבל בעצם ההתכה מתחילה ברגע שהטמפרטורה נהיית רלוונטית. איזשהו פרוטון מתוך ה-10 ב-56 פרוטונים שזמינים לנו בשמש, מישהו מהם יתחיל את, את התהליך הזה, ובממוצע בכל רגע נתון, הרבה מאוד, כאמור, בערך 10 בחזקת 37 מהם, או 8 10 בחזקת 37 מהם, יעברו את ההתכה הזאת בכל שנייה ושנייה. בממוצע, פרוטון יחיד יחכה הרבה מאוד זמן, כי התהליך הזה, יש פה מחסום משמעותי. אז חלק עשו את זה לפני 4 מיליארד שנה, חלק יעשו את זה בעוד 4 מיליארד שנה. בממוצע, תוך 8 מיליארד שנה, האנרגיה הגרעינית הזו תיקלה, או במקרה הזה תרד לחצי, תרד ל-1 חלקי E, נחלה הרבה מאוד מהאנרגיה הזמינה. רוצה לומר, רוב הפרוטונים יעברו את התהליך הזה תוך 8 מיליארד שנה, מיעוטם יעברו אותו בפחות מ-8 מיליארד שנה, אבל לכל אורך הזמן הזה, באופן אקראי, פרוטונים כלשהם יעברו את ההתפרקויות בטא האלה, בקרבת פרוטון אחר, ויותחו לייצר דאוטריום, ולהתחיל את השרשרת, שרשרת PP, שפולטת, שמייצרת הליומים, ופולטת על הדרך ניוטרינים וקרינת גמא. כלומר, פרוטונים זה שמתאימים לאנרגיה של, מבים, מגה אלקטרון וולט, קרינת גמא. כן. בעצם זה יכולה להיות עוד שיטה לחישוב אורך חיי השמש? העניין הזה ששמונה מיליארד שנה הם מחצית החיים של התהליך? כן, כן, זה, הדברים האלה קשורים אחד בשני. כלומר, אנחנו, תצפיתית אנחנו יודעים את אורך חיי השמש, כי אנחנו מחשבים את ה, מחלקים את המסה הזמינה בעוצמת ההערה. אז זה מין חישוב שיכולנו לעשות מבחוץ. כאמור, עשו אותו בסוף המאה ה-19, או תחילת המאה ה-20. אבל זה בלי לדעת מה המנוע בפנים. המנוע בפנים נותן לנו אפשרות גם לאכן יותר טוב מה, האינטראקציות, וגם להבין מאיפה מגיע הסדר גודל זמן הזה, למה זה לוקח את ה-10 מיליארד שנים, ולא 100 מיליון או 2,000 מיליארד. מה שקובע הוא הזמן, השלב האיטי ביותר בשרשרת קובע את משך השרשרת, והשלב האיטי ביותר הוא היתוך PP, בגלל שהוא מתווך, כי הוא צריך להתגבר על מחסום קולומי מאוד מאוד גדול, ומתווך בכוח הגרעיני החלש. אז זה, השקף הזה, זה התהליך העיקרי שקורה בשמש שלנו, הוא קובע את הספק האנרגיה שלה, הוא קובע את הקשר בין הרכב שלה להספק האנרגיה שלה, והוא קובע את הקצב של, ייצור האנרגיה ואת תוצרי הלוואי שמשתחררים. כאמור, השיא של גמוב הוא שיא מאוד מאוד צר, ולכן צריך טמפרטורה מאוד מאוד גבוהה כדי שנגיע לשפעול של זה. זה מתחיל לפעול בערך בטמפרטורה של 10 מיליון קלווין, כמו שאמרנו מוקדם יותר, ענן מימן שקורס עם כבידתית עם פחות מ-80 מסות צדק, לא יגיע בליבה שלו לטמפרטורה הזאת, ולכן לא יתיך מימן. השיא, הוא יהיה מחוץ לשיא של גמוב, והוא לא יוכל לתחזק התחת מימן אפקטיבית באופן יציב, הוא לא יהיה כוכב בעצם. נדבר על אולי ננסים חומים וכל מיני כוכבים כושלים כאלה, אבל בעיקרון כוכב על הסדרה הראשית מתחיל בטמפרטורת ליבה של 10 מיליון מעלות קלווין, עם התחה של מימן בתהליך PP. השמש שלנו היא קצת מעל זה, בערך ב-16 מיליון קלווין, וזה התהליך העיקרי שקורה בשמש שלנו. שאלות על, השרשרת הזאת, שרשרת PP וליתר דיוק, שרשרת PP1. יש כמה כאלה. כן, אפשר שאלה? כן. תוכל לחדד את השורה של הפוזיטרון והאלקטרון? כן. מה שהסברת קודם. פוזיטרון הוא אנטי-אלקטרון, כלומר יש לו מסה של אלקטרון, תכונות כמו אלקטרון, אבל מטען הפוך. הוא נוצר, אפשר לראות שהוא נוצר משיקולי שימור מטען, כי דאוטריום יש לו פרוטון וניוטרון, נסגר על זה כאן, משמאל, פרוטון וניוטרון,
משמע המטען ירד משתיים לאחת, היו שני פרוטונים, ועכשיו יש רק פרוטון אחד. הנוטרון, הנוטרון ניטרלי, אין לו מטען. לאן המטען הזה הלך? הוא הלך ליצירה של פוזיטרון, כלומר אנטי-אלקטרון, שהוא האנטי-חלקיק של אלקטרון. חלקיק פוגש את האנטי-חלקיק שלו, הם משמידים אחד את השני, זה נקרא יצירת זוגות כשהם נוצרים, או אנהילציה, השמדת זוגות כשהם משמידים. באיזה שלב הם פגשו אחד את השני? מיד. כאמור, הליבה של השמש, כל הגז מימן הזה שמיונן, האלקטרונים אמנם נפרדים מהגרעין, אבל הם לא משתחררים מהליבה. הליבה של השמש לא תאונה חשמלית, היא ניטרלית. ויש שם צפיפות מאוד גבוהה של אלקטרונים חופשיים. אז הפוזיטרון הזה שמשתחרר מהגרעין, בתהליך הזה, מיד פוגש אלקטרון, והם משמידים אחד את השני, תוך שחרור האנרגיה שהייתה להם, אנרגיית מנוחה או מסת מנוחה של אלקטרון, זה בערך 0.511 מגה אלקטרון וולט, כלומר בערך 1 חלקי 2,000 ממסת פרוטון. יש לנו שניים כאלה, אותה מסה, אז אנחנו נקבל שהשחרור של האנרגיה הטיפוסי הוא בערך 1.2 מגה אלקטרון וולט, משתחררים מהאנהילציית פרוטון אלקטרון הזה. תודה. אפשר גם שאלה? כן. על השורה האחרונה, כאילו כן. על התגובה האחרונה, מה גורם לזה כן. גמא מינור? מה גורם לזה גמא מינור? כן, הסיבה שהם יכולים להתקרב זה שוב מינור, ולכן זה תהליך שהוא יחסית איטי, לא איטי כמו השלב הראשון, כי השלב הראשון, הרווח שלו, מה שמקצר את הפוטנציאל, מה שנותן את האנרגיה בסוף, הוא הכוח הגרעיני החלש. במקרה הזה, הרביעי, מה שפועל זה הכוח הגרעיני החזק. כלומר, זו אינטראקציה שרק מערבת נוקליאונים קיימים, ולא משנה נוקליאון אחד לנוקליאון אחר. אז זה תהליך, זה כוח חזק יותר, זה אינטראקציה קלה יותר, או אינטראקציה שהמחסום האנרגטי שלה הוא יותר נמוך, יותר קל לקרות, אז היא קורית רק ב-250 אלף שנה. אוקיי, ומה הרווח, ה-26.7, זה הרווח האנרגטי הכולל? כאילו, כלומר, גם כולל מינוס האנרגיה שהושקעה? כן, הוא כולל את ה... האנרגיה שהושקעה פה לצורך העניין היא בעצם האנרגיה של הפרוטונים. כאמור, האנרגיה הקינטית של החלקיקים בפלזמה היא סדר גודל של קילו אלקטרון וולט. כל המספרים כאן הם בשלב הכי זול פה, או הכי פחות אנרגטי כאן, הוא ב-0.4 מגה אלקטרון וולט, כלומר 400 קילו אלקטרון וולט. אז האנרגיה הקינטית של החלקיקים שנכנסים לתהליך היא זניחה בחישוב הזה. מה שמשמעותי זה מסת המנוחה שלהם. כלומר, אנרגיית המסה של הפרוטונים, האנרגיה של האלקטרונים במידה מסוימת, וכמובן אנרגיות הקשר שנוצרות בתוך הגרעין. אוקיי, תודה. אוקיי, אז בשלב זה אתם יודעים איך השמש עובדת. הטמפרטורה שמאפשרת את התהליך, ומה התהליך המרכזי, איך הוא פועל ומה מאפיין אותו, אתם מכירים. אני מזכיר, אתן את השורה האחרונה פה שהקצב האינטראקציות תלוי בצורה חזקה יחסית בטמפרטורה, בחזקת T ברביעית, זה מתקשר ל-C של גמוב. הוא מאוד חד, כמה חד, הקצב יורד כחזקה רביעית כשאנחנו מתרחקים מה-C, עולה קצת או יורד קצת, אבל החזקה שם היא רביעית. כשהטמפרטורה עולה משמעותית מעל 16 מיליון אלקטרון וולט האלה, הטמפרטורה עולה ואז הקצב הזה עולה, ולא רק שהקצב הזה עולה, אלא שמתאפשרים תהליכים נוספים. אז קודם כל, כבר בשמש שלנו צריך לומר שיש עוד אופציות לתהליכי PP, ולכן זה נקרא שרשראות PP ולא רק שרשרת PP. התהליך שדיברנו עליו, PP1, נמצא כאן בענף השמאלי. כאמור, כל התהליכים מתחילים באותה צורה, שני מימנים מחכים 8 מיליארד שנה ומותחים לדאוטריום תוך שחרור של פוזיטרון וניוטריני, ניוטרינו אלקטרון. השלב השני, גם אותו דבר, הדאוטריום הזה פוגש מימן נוסף, והם מתמזגים לייצר איזוטופ הליום 3, תוך שחרור של קרינה. עכשיו יש פיצול. בשמש שלנו, כ-70% מהאטומי הליום האלה יפגשו תוך 250 אלף שנה, אטום הליום 3 נוסף,
וייצרו את האיזוטופ האהוב עלינו, הליום 4, תוך שחרור עודף של שני מימנים. מה שדיברנו עליו, תהליך PP1. 30% מההליום 3 האלה, זה יכול לקרות כאשר כבר יש גם הליום 4, וזה יותר נדיר, כי אנחנו נראה שההתכה פה בין הליום 3 להליום 4, המחסום הפוטנציאלי גבוה יותר, המחסום הקולומי עכשיו, הוא מחסום של 4 ולא מחסום של 2, ויש גם, והשכיחות גם שונה. בקיצור, אנחנו נקבל ש-30% מההליום 3 פוגש הליום 4, ומייצר יסוד חדש, או איזוטופ חדש, BE, מספר אטומי 4. הוא לא יציב, והוא בעצם ממשיך בתהליך. התהליך הזה הוא יכול לקרות באחד משני אופנים. באחד הוא פוגש אלקטרון נוסף, ואז מומר לליטיום. זה שוב תהליך שבו יש לנו שינוי של נוקליאון. במקרה הזה מספר אטומי 4 יורד למספר אטומי 3, כלומר ניוטרון פגש אלקטרון, פרוטון פגש אלקטרון, אז היה לנו מטען חיובי ומטען שלילי, קיבלנו משהו ניטרלי, קיבלנו ניוטרון, קיבלנו ליטיום במספר אטומי נמוך יותר, וכיוון שהיה לנו שינוי של נוקליאון, זה חייב להיות מלווה בפליטה של ניוטרינו. במקרה הזה ניוטרינו אלקטרון, נקבל ליטיום, ליטיום 7. הליטיום 7 הזה בתורו יכול לפגוש מימן ולייצר, אם סופרים פה את המספרים, יש לנו עכשיו ביחד 4 פרוטונים ו8 נוקליאונים באופן כללי, יתחלקו שווה בשווה בין שני גרעיני הליום 4. אז עוד שרשרת שבה אפשר לייצר מ4 מימנים התחלתיים, טוב, עכשיו יקרה פעמיים, אז בעצם נייצר בסוף שני גרעיני הליום. כל תהליך הזה יקרה, החלק הראשון יקרה 4 פעמים, ובסוף נקבל מכל 4 אטומי מימן, מכל 4 אטומי מימן, אטום הליום 1, מכל 8 אטומי מימן, 2 אטומי הליום. אבל נזכיר גם בתהליך הזה, בכל שלב אנחנו רואים שהאינטראקציה היא אינטראקציה בזוגות בלבד. כלומר, לא משנה כמה אטומים מעורבים פה, זה מחולק לשלבים, כאשר כל שלב יש לנו שני גורמים שמגיבים. זה קורה ב-99.7% מהמקרים שאנחנו בענף המשני. כלומר, בערך 30% מההליום שמיוצר בשמש בתהליכי PP, מיוצר בשרשרת PP2. מטווח בעצם, עובר בדרך, דרך BE ודרך ליטיום. האופציה השלישית, תהליך PP, שרשרת PP3, היא במקום לפגוש אלקטרון נוסף, ומטווח דרך הכוח הגרעיני החלש בשלב הזה, קודם הוא פוגש מימן נוסף, שמותח לתוך הגרעין, ואנחנו מקבלים בורון, איזוטופ לא יציב של בורון. מה זה אומר שהוא לא יציב? שהוא ספונטנית מתפרק, זה אומר שיש פה רק מגיב אחד בצד שמאל, הוא מתפרק מעצמו, עובר את האפקט של הכוח הגרעיני החלש, חוזר ל-BE, אבל איזוטופ אחר עכשיו, כזה זה היה 7, עכשיו זה 8, תוך פליטה של פוזיטרון וניוטרינו, וה-BE הזה בעצמו, יש לו עכשיו 4 פרוטונים ועוד 4 ניוטרונים, אז הוא גם ספונטנית מתפרק לשני גרעיני הליום. כל הדרכים בסופו של דבר בשרשרת PP, מוליכים לאותו מקום, המרה של כל 4 מימנים להליום, תוך שחרור של אותה כמות אנרגיה שהייתה בסופו של דבר ההפרש בין האנרגיית מנוחה של הפרוטונים לבין התוצר שזה הליום. אבל הדרך שבה האנרגיה הזו משתחררת יכולה להיות שונה בערוצים השונים. אנחנו רואים שבערוץ PP2 יש לנו עוד שלב של פליטת ניוטרינו, והתהליך הזה הוא באנרגיה אופנית אחרת, אז הניוטרינים האלה בגדול תהיה להם אנרגיה אחרת מהניוטרינים של השלב הראשון. בצד ימין פה אנחנו רואים עוד סוג של תהליך שפולט ניוטרינו, וכל הניוטרינים האלה הם שונים אחד מהשני, במקרה הזה משמאל גם המטען הוא שונה, אז אנחנו נקבל מטען של אלקטרון מול הפוזיטרון, כלומר הסוג של הניוטרינו הוא יהיה בעצם אנטי-ניוטרינו, או הוא יהיה ניוטרינו אלקטרון ולא אנטי-ניוטרינו, בכל מקרה. אפשר לאפיין איזה תהליך קורה בשמש לפי סוגי הניוטרינו, ניוטרינים, שאנחנו בסוף רואים יוצאים לכדור הארץ מהמערכת. אז זה כן הדרך שבה אנחנו עושים
ניתוח אסטרופיזיקלי, תצפיתי, על ליבת השמש, אנחנו לא רואים משם קרינה, אנחנו לא רואים משם הרכב כימי, אנחנו רואים התפלגות של סוגים ואנרגיות של ניוטרינים. אופס, והרווח האנרגטי של שתי ההתפרקויות האלה הוא זה? לשון? כן. שלוש ההתפרקויות האנרגטיות האלה מתחילות מאותם חומרי גלם ומספקות את אותם תוצרים. אז המסת המנוחה של התוצרים היא אותו דבר, המסת המנוחה של חומרי הגלם היא אותו דבר, הפער האנרגטי הוא אותו דבר, ולכן רווח האנרגיה בתהליך PP אותו רווח. אבל למשל בהתפרקות של PP1 אתה מקבל אליום ושתי אטומי מימן, ובהתפרקות של PP3 אתה מקבל שתי אטומי אליום פשוט. לא, אבל אתה צריך לספור את זה פר... אתה צריך לספור את הרווח אנרגיה פר אטום הליום שנוצר. כן, ברור שאם אתה סופר את התהליך פעמיים או ארבע פעמים, אז תקבל פי שניים יותר אנרגיה או פי ארבע יותר אנרגיה. אבל השרשרת ארוכה יותר, אתה צריך לחלק את זה במספר, לצורך העניין, במספר המימנים שהכנסת. כיוון שבכל מקרה, מה שקורה זה שכל ארבעה מימנים הופכים לאחד הליום, אולי עם עודף, אולי הכנסת שישה מימנים, וקיבלת ארבעה מימנים, קיבלת הליום פלוס שני מימנים עודף. אז העודף, השני מימנים בכניסה והשני מימנים ביציאה, האנרגיה שלהם מצטמצמת, אז בחשבון זה לא משנה. בחשבון הכללי, אתה צריך לראות שכל ארבעה מימנים בכניסה יצרו אחד הליום ביציאה, והפער האנרגטי הזה הוא הרווח שלך מאינסטנס אחד של התהליך, או מספירה אחת של התהליך, או מ... מספירת נצילות אנרגטית ביחס למסה שהייתה לך. מה שמשנה בתהליך הזה בעצם זה מסת המנוחה של המימנים בהתחלה, לעומת מסת המנוחה של האליומים, או מה שזה לא יהיה בסוף, ואם הפרשים שווים, אז זה כאילו מה שמשנה. כן, ובתהליך הזה, תהליך PP, התחה של מימן להליום, זה תמיד מימנים בכניסה, הליום ביציאה. יכולים להיות פה כל מיני תוצרי ביניים על הצד, או תהליכי המשך, אבל התהליך המרכזי, PP, מתחיל ממימנים במספר הנדרש, ומוציא הליומים במחצית מספר המימנים, רבע מספר המימנים. כל ארבעה מימנים הופכים להליום. אפשר גם שאלה? כן. מה גורם להתפלגות הזו? בעצם יציבות של החומרים או של החומרי ביניים, או הכמות שלהם, או האנרגיה שיש לי בשביל האפקט של המינור נגיד, מה בעצם? כולם ביחד. הזמינות היחסית של איזוטופים שונים של הליום לצורך העניין. ברור שהשרשרת, השלב האחרון פה לא יכול לקרות בלי שיש ליטיום, כן? אז אמנם בשרשרת PP, בתהליכי PP, כל החומרי ביניים נוצרים בתהליך. זה לא שרשרות שמערבות קטליזטורים, אבל עדיין הליום 4 לצורך העניין הולך ומצטבר בליבה. וגם עודפי ליטיום, עודפי בורון, עודפי חומרים נוספים שלא מתפרקים מיד, מצטברים בליבה, אז יש לנו אפקט של ההרכב משנה קצת את הקצב היחסי בין התהליכים האלה. המחסומים האנרגטיים שונים, ולכן הסיכוי מבחינת מנהור שונה, וכיוון שהסי של גמוב מאוד מאוד צר, מאוד מאוד חד ושונה לכל תהליך, שינוי מאוד מאוד קטן בטמפרטורה יכול לגרום לשינוי משמעותי בהתפלגות היחסי בין התהליכים האלה. אם אנחנו נזכר בסדרה הראשית שראינו, אז הסדרה הראשית, הקו המרכזי שם, הוא לא קו חד ודק שכולם משנים בדיוק עליו. יש עובי, יש פיזור סביב האלכסון המרכזי של הסדרה הראשית. הפיזור הזה קשור למשל לשונות בסוגי התהליכים הכימיים, הגרעיניים, בגלל ההרכב הכימי השונה. כוכבים לצורך העניין עם מה שנקרא מתכתיות גבוהה יותר, מטליסיטי יותר גבוה, כלומר יש בהם יותר אטומים כבדים, יהיה להם הרכב קצת שונה וקצבים שונים יחסיים, לעומת כוכבים שהם רק מימן או רק מימן והליום בשיעורים פרימורדיאליים. גם כוכב אחד בעצמו, ככל שהוא שורף מימן, שיעור ההליום 3 ו-4 בליבה הולך ועולה, כששיעור המימן הולך ויורד, אז זה גם משנה את את הקצבים היחסיים בין התגובות האלה. וזה שינויים שקורים לאורך הרבה מאוד שנים, לאורך מיליוני שנים,
מיליארדי שנים. אז ההבדלים האלה יכולים להיות הבדלים בין כוכבים שונים, ובאמת ככה אנחנו לומדים על מה קורה, על איך נראית הליבה. טמפרטורה, תנאים סביבתיים, בעצם זה סוג של ספקטרוסקופיה אם רוצים, או ספקטרוגרפיה שעושים ל... כמו שעושים לשפה של הכוכב, לפי הרכב כימי, טמפרטורה וקווי פליטה ובליעה של יסודות שונים. כאן אנחנו, המידע שזמין לנו, הוא התפלגויות של ניוטרינים מסוגים שונים, והאנרגיות שלהם והסוגים שלהם, והיחסים ביניהם. ומזה אנחנו מנסים להבין איזה סוג תהליכים בקצבים שונים קרו בתוך הליבה, ומתוך זה, מה התנאים בתוך הליבה. תודה. אוקיי, אז דיברנו על שלושה סוגים של תהליכי PP, ועכשיו נגיע לעוד תהליך חשוב, שגם ממיר מימן להליום, ארבעה מימנים לאחד הליום, אבל הוא משתמש בקטליזטורים. כלומר, נקרא מעגל CNO, משתתפים בו פחמן, חנקן וחמצן, יש גם ענף משני שלו שבו משתתפים גרעינים של פלואור. אלה יסודות קלים יחסית, כלומר מספרים אטומיים, 6, 7, 8 ו-9, אז הם נוצרים באופן טבעי בזמן שהכוכב בוער מהתחות של הליומים ודברים נוספים, או עם כוכב דור שני, אז כבר יהיו שם שאריות של הגזים האלה מאיטרציות קודמות, ובנוכחות של האטומים האלה יכול לקרות השרשרת, המעגל הבא, מה שמאפיין אותו כמעגל זה שהפחמן, חנקן וחמצן שמשתתפים בו, הם מתחלפים כל הזמן במהלך התהליך, אבל הם בסוף, זה חוזר על עצמו, זה מעגל סגור. זה מעגל סגור שתוצר הלוואי שלו הוא המרה של מימנים להליומים, כאשר האטומים הנוספים האלה מאיצים את התהליך, אבל הם לא מתקלים בתהליך. כלומר, הקיום שלהם עוזר להאיץ בעצם את התהליך הזה בתנאים המתאימים. אפשר להתחיל את השרשרת כמובן איפה שרוצים, זה הקטע בשרשרת. טבעי להתחיל אותו בפחמן 12, האיזוטופ המוכר והנפוץ של פחמן. פחמן 12 הזה יכול לקלוט פוטון, לקלוט פרוטון, באנרגיה מספיק גבוהה, ואז להפוך לחנקן 13, כלומר פשוט נבלע הפרוטון בתוך הגרעין, תוך שחרור של גמא, קרינה. גרעין החנקן 13 הוא איזוטופ לא יציב, ולכן הוא מתפרק בהתפרקות בטא, בטא פלוס, משחרר שוב פוזיטרון, ניוטרינו, וחוזר להיות פחמן 13. המספר המסה לא השתנה, זה עדיין 13, אבל ניוטרון הפך לפרוטון, פרוטון הפך לניוטרון, כלומר ירדנו אחורה בטבלה המחזורית בסדר הגרעינים. איזוטופ פחמן 13 יכול שוב, כמו פחמן 12, לקלוט פרוטון, לשחרר קרינה, ולחזור להיות חנקן, אבל הפעם חנקן 14. ובעצם אנחנו רואים שהתהליך הזה, מה שהוא עושה היה להוסיף, בעצם הוא מוסיף ניוטרון על הדרך כל פעם תוך קליטת פרוטון שאפשר, המרת פרוטון לניוטרון כשאפשר, שוב קליטת פרוטון, שוב המרה, וזה מין תהליך שחוזר על עצמו. החנקן 14 יכול לקלוט בעצמו פרוטון, להפוך לחמצן 15, שהוא לא יציב, הוא פולט פוזיטרון וניוטרינו, חוזר לחנקן, אבל עכשיו חנקן 14, כלומר עוד איזוטופ, לא הכי נפוץ, איזוטופ משני של חנקן, שבעצמו יכול לקלוט פרוטון, והיה כביכול הופך לחנקן 16, אבל חנקן 16 כבר כל כך רחוק מקו היציבות של גרעינים, עודף האנרגיית קשר שלו כל כך חריג, שהוא מתפרק ספונטנית, ובעצם התהליך הזה לא מייצר חנקן 16, אלא מייצר פחמן 12 בחזרה, תוך פליטה של גרעין הליום 4, שבעצם אסף את ארבעת המימנים האלה לאורך התהליך בארבע נקודות שונות. שוב, בכל שלב בתהליך רק שני גרעינים הגיבו, אבל המימנים האלה הצטברו אחד-אחד, כל מימן, חצי מהמימנים הפכו בדרך לניוטרונים, חלק לא הפכו לניוטרונים, ובסוף העודף הזה של ארבעה נוקליאונים חדשים, שני מימנים ושני ניוטרונים, נפלטו החוצה בתור הליום 4. אותו סיפור שסיפרתי לכם הופיע כאן גם מימין. שלב אחרי שלב, אנחנו רואים איזשהו אטום כבד משמאל, או כבד יחסית, שורה שנייה בטבלה המחזורית, קולט פרוטון לאיזוטופ כבד יותר,
איזוטופ הכבד יותר יכול להתפרק בהתפרקות בטא ובעצם להמיר פרוטון לניוטרון, או לקלוט עוד פרוטון, וכך אנחנו עוברים בעצם בזיגזג על קו היציבות, פעם עם עודף פרוטונים, פעם עם עודף ניוטרונים, מאיזוטופ אחד לשני. בסך הכל מה שהתהליך הזה עשה היה, כיוון שהסיום וההתחלה הפחמן הוא אותו פחמן, אבל אספנו ארבעה מימנים, פלטנו אחד אטום הליום, ועל הדרך, כמו בשתהליך PP, וזה חייב להיות משיקולי שימור, שני פוזיטרונים ושני ניוטרינים. אופק. כן. התהליך הזה יכול להתקיים רק אחרי זמן מסוים שהכוכב הזה יהיה קיים, לא? כי אנחנו דורשים שבהתחלה יהיה רק ענן של מימן. אז כאילו זה תהליך שיקרה אחרי זמן הוא יתחיל לקרות. אז קודם כל אנחנו לא, אין דבר כזה רק מימן. המפץ הגדול יוצר לנו בעצם 90% מהאטומים ששרדו את המפץ, נוצרו במפץ הגדול ושרדו, כ-90% הם מימן, כ-10% מהאטומים הם הליום, ויש עוד קצת מאוד ליטיום, וזה בערך הכל. אז כוכבים, מה שנקרא אוכלוסייה אחת, population one, כוכבי דור ראשון, הם כוכבים שבהם יש מלכתחילה רק לצורך העניין מימן והליום. הליטיום זניח, אבל כוכבים דור שני, כמו שיכולים להיות כוכבים אוכלוסייה 2, כוכבים שנוצרו, או קרסו כבידתית, שכבר היה ביקום, כבר היו יסודות כבידים יותר, שנוצרו למשל בכוכבים אחרים, והתפזרו בסופרנובות או בתהליכים אנרגטיים אחרים, ואז כבר מלכתחילה הם היו במתכתיות גבוהה יותר, והיו זמינים בהם היסודות האלה. מעבר לזה שכמובן כוכב שהוא שורף, מתיך מימן להליום, מייצר את היסודות הכבדים האלה גם במערך חייו באופן טבעי. אז כל כוכב בסופו של דבר יוכל, עם התנאים מתאימים מבחינת טמפרטורה, יוכל בסופו של דבר להגיע לביצוע התהליכים האלה. יש כוכבים שבהם זה קורה כבר מההתחלה, כי היו היסודות האלה זמינים, אולי כבר מלכתחילה בכוכבי דור ב' לצורך העניין. אבל זה נכון שצריך את הקיום של היסודות הנוספים האלה, כקטליזטורים בתהליך. אז או שהכוכב עצמו ייצר אותם לאורך הרבה מאוד שנים של שריפת מימן ב-PP, או שהם נמצאים שם מלכתחילה, כי כוכב אחר עשה את זה ופיזר אותם ביקום. התנאי היותר משמעותי שצריך לדבר עליו למעגל CNO, כיוון שמעורבים פה אטומים כבדים יותר, אז עדיין, אם אנחנו זוכרים שמחסום האנרגיה היה פרופורציוני ל-Z1, Z2, חלקי R, אז Z2 פה זה עדיין אחד, כי זה תמיד פרוטון יחיד, מימן שמגיב, שמתרסק לתוך הגרעין. אבל כשהגרעין יש בו 6, 7 או 8 פרוטונים, אז בהתאם, האנרגיית המחסום גבוהה פי 6, 7 או 8. זה אומר שצריך טמפרטורות עוד יותר גבוהות בשביל למנהר ולחדור ולהתחיל את המחזור הזה, את מעגל או מחזור CNO. זה אומר שזה מתחיל לפעול בטמפרטורות של בערך 15 מיליון קלווין, לא סתם 10 מיליון קלווין כמו תהליך PP. וגם כשהוא מתחיל לפעול ב-15 מיליון קלווין, הוא עדיין משני בקצב שלו לעומת הקצב של תהליך PP, שהרבה יותר משמעותי בטמפרטורות האלה. נקודת ההיפוך, כלומר כש-CNO מתחיל להיות יותר יעיל מ-PP, קורה בטמפרטורה של 17 מיליון קלווין, שזה אופייני לליבה של כוכבים במסה של מסת שמש וחצי ומעלה. גם בגלל שהתהליך הזה מחסום הפוטנציאל הרבה יותר גבוה, הוא הרבה יותר רגיש לטמפרטורה, והקצב עולה כמו T בחזקת 17. וזה גם מסביר למה כשאנחנו בטמפרטורה יחסית נמוכה, נאמר קצת מעל 10 או קצת מעל 15 מיליון קלווין, עדיין, זה יחסית נמוך, עדיין הקצב של תהליך PP יותר גבוה מהקצב של תהליך CNO, גם אם מתקיימים זה לצד זה, כמו השמש שלנו. השמש שלנו היא בערך ב-1.57, 10 בשביעית קלווין, כלומר יש גם CNO בשמש שלנו, ויש בה גם פחמן, חנקן וחמצן, אבל עדיין עיקרי התהליך של PP. הייתה השאלה קודם, ראיתי יד מורמת? אם לא, אז נמשיך.
אוקיי. עוד תהליך, זה כבר לשם שינוי, לא תהליך של המרת ארבעה מימנים להליום, ולכן זה לא התהליך שהרווח האנרגטי נטו שלו הוא 26.7 מגה אלקטרון וולט, כלומר, לא התהליך המרכזי בשמש שלנו. זה תהליך שנקרא טריפל אלפא, או אלפא משולש. אלפא בעצם, קרינת אלפא, חלקיק אלפא, זה גרעין הליום, שני פרוטונים ושני ניוטרונים, אז בעצם מדובר בתהליך הליום 4 משולש. אל תיתנו למילה משולש להטעות אתכם, כאמור, כל התהליכים האלה קורים כששני חלקיקים נפגשים ולא שלושה, כי ההסתברות לשלושה חלקיקים הרבה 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 יותר נמוכה, אבל בסך הכל משתתפים בו שלושה חלקיקי אלפא או שלושה הליומים. במקרה הזה, שני הליומים משמאל מתמזגים לייצר איזוטופ BE8. הזכרנו אותו קודם באחת משרשראות PP, בתור איזוטופ לא יציב של, של BE, שמתפרק ספונטנית לשני הליומים. זה הסוף של שרשרת PP מסוימת. ואכן, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שהרווח האנרגטי של השורה הראשונה הוא שלילי. זה לא אמור לקרות באופן ספונטני. אממה, גם כאן יש אפקטים כמו מנהור קוונטי, שאומרים שפונקציית הגל מרוחה, וגם תהליך שאנרגטית הוא לא רווחי, יכול לקרות לתוך העניין ולייצר איזשהו איזוטופ לא יציב, לזמן חיים מאוד קצר. כלומר, ברור שה-BE8 הזה מאוד מהר יתפרק, אלא אם יקרה משהו בינתיים, אבל יש איזשהו זמן ביניים שבו הוא קיים, ובזמן הביניים הזה הוא יכול לפגוש עוד גרעין אלפא, השלישי, להתרכב ביחד ולייצר ישירות את הפחמן 12 הזה. כלומר, שישה פרוטונים ושישה ניוטרונים שנאספו משלושת חלקיקי האלפא האלה, ואז אנחנו מתיחים בעצם ארבעה הליומים דרך בריליום לפחמן. אז דרך שבה פחמן יכול להיווצר בשמש, או בכוכב, בשמש שלנו זה דווקא לא כל כך קורה, או קורה מעט מאוד, כי זה נהיה רלוונטי בטמפרטורות של 10^8 קלווין, השמש שלנו בליבה לא מגיעה לטמפרטורות האלה, אבל בכוכבים יותר כבדים, ולכן יותר חמים במרכז, התהליך הזה יכול להיות משמעותי, והוא בעצם רק ההתחלה של שרשרת ארוכה של תהליכים שנקראים העשרת אלפא, שבהם אטום כלשהו, גרעין כלשהו, קולט הליום, עולה במספר אטום, ב-2 במספר האטומי וב-4 במסה, כי הוא קלט שני פרוטונים ושני ניוטרונים, ואז או ממשיך לטפס עוד ועוד בשרשרת, או מתפרק בהתפרקויות שונות לאיזוטופים אחרים, איזוגיים וכדומה. תהליכי ההמשך האלה, למשל רשום פה הפקת חמצן באמצעות קליטה של עוד הליום לתוך פחמן, אבל זה יכול להמשיך גם הלאה לניאון, מגנזיום, סיליקון, פחות או יותר עד אזור הברזל, שאז אנחנו מפסיקים להרוויח אנרגיה מהיתוכים גרעיניים. אז בטמפרטורות ליבה גבוהות אפשר להפיק גם יסודות כבדים יותר, תהליך אלפא משולש הוא הראשון שבהם, אבל יש עוד הרבה מאוד. למי שנכנס באמת לחקר של פיזיקה גרעינית בכוכבים, מה שנקרא נוקליאוסינתזה, ייצור גרעינים בכוכבים, אז כל התהליכים האלה ועוד אחרים רבים נהיים רלוונטיים. כן, נגיד שאומנם השלב הראשון פה היה הפסדי אנרגטית, אבל השלב הבא יותר ממפצה על זה, רווח האנרגיה כולל פה הוא 7.3 מגה אלקטרון וולט בערך, כלומר, כן, יש רווח אנרגטי בלהמשיך את התהליך הזה, גם אם הוא לא קורה הרבה, כי היינו צריכים להספיק לתפוס אותו במשהו כמו 9/10^-17 שניות, שהבריליום היה קיים לפני שהוא התפרק ספונטנית מעצמו. כאמור, רווח אנרגטי אפשר להמשיך עד ברזל, ואז אין יותר מה להרוויח, והתהליכים הגרעיניים הנורמליים נפסקים. שאלות עד לכאן. אוקיי, אז סיכום של תהליכי היתוך גרעיני לפי טמפרטורה, לפחות באנרגיות יחסית נמוכות ובטמפרטורות יחסית נמוכות, אלה הדברים שרלוונטיים לכוכבים כמו השמש, קצת מעל השמש, או קצת עדיין על הסדרה הראשית במקום יחסית קרוב לשמש.
שרשרות פי-פי שולטות בצד הנמוך של הטמפרטורה, כאן סקאלה לוגריתמית, כאמור מהצתה ב-10 מיליון מעלות קלווין, מה שבעצם מגדיר כוכב, היכולת להתיך מימנים להליומים באופן יציב. האפקטיביות שלו הולכת ועולה חזקה רביעית של הטמפרטורה, באיזשהו שלב 10^5 קלווין, מעגל CNO נכנס גם לפעולה, אפשר לשפעל אותו בטמפרטורות האלה, ואז הוא גם מייצר אנרגיה ומייצר יסודות, מייצר הליום. אנחנו רואים שיש איזשהו תחום מאוד מאוד צר, שבו שני התהליכים יחסית קרובים אחד לשני באפקטיביות, אבל מתחת לזה זה כמעט רק PP, ומעל זה כמעט רק CNO. הפיקים של גמו הם מאוד מאוד צרים, אז לרוב הכוכבים זה יהיה או, כמעט או הכל זה או הכל זה, חוץ מאיזשהו תחום מאוד מאוד צר בין לבין. ובטמפרטורות עוד יותר גבוהות, כאמור משהו כמו 100 מיליון קלווין, נתחיל לקבל את הטריפל אלפא האלה וייצור של יסודות עוד יותר כבדים. מה, זה ציר הוואי? מה? לא שמעתי? מה זה ציר הוואי? לוג אפסילון זה לצורך העניין לוג נצילות או אפקטיביות, או אם אתה רוצה, שיעור יחסי של, של ייצור אנרגיה או יסודות הליום יסודות בתהליך הזה. כלומר, איזה אחוז מהמסה לתוך העניין של הכוכב משתתפת בתהליך הזה ומייצרת בו אנרגיה, או איזה אחוז מההערה של הכוכב מגיעה מהתהליך הזה. הדברים האלה הם כולם בגדול תלויים לינארית אחד בשני, כיוון שהגרף הזה הוא רק גרף יחסי, אז זה לא ממש משנה מה אתה שם, איזה אחד מהם אתה שם על ציר ה-Y, זה גם לוגריתמי, זה רק מראה את, את עוצמה היחסית או חשיבות היחסית בין התהליכים האלה. אוקיי, שאלות נוספות? אוקיי, אם צלחנו את זה, אז סיימנו את ייצור יסודות על הסדרה הראשית לקורס הזה. יש כאמור תחום שלם שאפשר להיכנס אליו של פיזיקה גרעינית ושל תהליכים גרעיניים בכוכבים, אבל מבחינתנו על הסדרה, בחיים על הסדרה הראשית מיצינו את, את הנושא. מה שאומר שאפשר לעבור מלדבר על איך האנרגיה של הכוכב נוצרת, עם האילוץ שזה קובע על כמה זמן הוא חי, ולדבר על איפה היא נוצרת ואיך היא מתפזרת. כלומר, לדבר שוב על הבפנוך או ממש של הכוכב, על המבנה של הכוכב מבפנים. זה דיאגרמה שראינו בשקף הראשון. למטה כאמור תמונות אמיתיות של השמש באורכי גל שונים, אפשרים לנו לראות פיצ'רים שונים, ההפעלת שפה, כתמי שמש, גרנולריות שאנחנו רואים פה מימין, בין אזורים כהים יותר, כהים פחות, חמים יותר, חמים פחות, וכדומה. מימין פרופיל הטמפרטורה, שהוא באופן כללי יורד מטמפרטורה מאוד גבוהה במרכז, הטמפרטורה שבה יש היתוך, לטמפרטורת שפה מאוד נמוכה, בשמש שלנו זה כ-6,000 מעלות קלווין, ראיתם בתרגיל בית ובתרגילים שאתם עושים מהסדרה הראשית, שאנחנו מגיעים גם לטמפרטורות של 30-40 אלף קלווין על השפה לכוכבים מסוג O או מסוג A, מסוג O או מסוג B. גם עשרות אלפי קלווין זה הרבה פחות מהעשרה מיליון קלווין שאנחנו צריכים בליבה בשביל היתוך. כלומר, באופן כללי, היתוך לא מתבצע על השפה, שהיא מאוד מאוד קרה ביחס לתהליכים גרעיניים. מאוד חמה כמובן ביחס לכדור הארץ, אבל מאוד קרה ביחס לליבה הגרעינית של הכוכב. ומצד שמאל, שוב אנחנו רואים את התהליכים שונים בשכבות השונות. הליבה המאוד חמה מתיחה מימן להליום, האנרגיה הזו יוצאת בצורה של פוטונים וניטרינים. הניטרינים לא עוברים אינטראקציה, הם אדישים, ממשיכים רחוק מאוד, מגיעים לכוכבים אחרים, לכדור הארץ, מתפזרים, עוזבים את המערכת. אבל הפוטונים נתקלים באחירות שבתוך הכוכב, ולכן מפעפעים בדיפוזיה, בעצם דיפוזיה של קרינה, דיפוזיה של פוטונים, ברוב גוף השמש, כאשר בכוכב כמו השמש שלנו, יש גם שכבה קונבקטיבית, שכבה שבה יש ערבוב וערבול של הגז, ממש כמעט עד השפה, וזה באמת משפיע על הגרנולריות הזו שאנחנו רואים, והחוסר שקט, הפעילות הזו על פני השמש,
שנובעת מזה שיש שדות מגנטיים ותנועה וזרמים קונבקטיביים בחלק החיצוני של השמש. איך אנחנו ממדלים את כל זה מתמטית? טוב, אז קודם כל, מה שאמרתי במילים, יש לנו גם גרפים של מודלים פרופילים אופייניים, שמציגים את הגדלים המתמטיים שאותם אנחנו נרצה למדל. בכל ארבעת הגרפים האלה מדובר על אותו פרופיל, או אותה שמש במודל של השמש שלנו. ציר X הוא רדיוס, כלומר מרחק מהמרכז, החל מ-0 רדיוסי שמש ועד כמובן רדיוס שמש 1, שם אנחנו קובעים שהכוכב מסתיים. משמאל למטה אנחנו רואים את התפלגות המסה כפונקציה של הרדיוס. כמובן שהמסה פה זה לא צפיפות, אלא זה מסה ממש, כלומר המסה במרכז היא 0, כי אין עוד מסה במרכז, וככל שאנחנו מתקדמים החוצה, צוברים עוד ועוד קליפות של מסה, ולכן המסה הולכת ועולה עד ל-100% לקראת השפה, ואנחנו בעצם רואים שכבר באמצע השמש מבחינת רדיוס, כיסינו כמעט את כל המסה של השמש, הצפיפות יורדת מאוד מאוד חזק כלפי חוץ. אנחנו רואים את זה גם בגרף מימין למטה, שהוא הצפיפות עצמה. אנחנו מצפיפות של כ-160 אלף קילוגרם למטר בשלישית, כלומר 160 טון לקוב, צפיפות שהיא בערך פי 160 מצפיפות של מים, או מצפיפות ממוצעת אופיינית על כדור הארץ, 160 טון לקוב. אנחנו יורדים די מהר, כבר במשהו כמו 40% מרדיוס של הכוכב, לצפיפות מאוד מאוד נמוכה. למעשה לקראת השפה אנחנו אפילו מגיעים לצפיפות שהיא יכולת יותר נמוכה מהצפיפות הממוצעת על כדור הארץ. גז דליל, כשבכדור הארץ יש גם כמובן הרבה מאוד מתכות מוצקות. אביתר, הייתה שאלה. כן, דבר ראשון, זה בעצם מה שאנחנו רואים פה זה חוק גאוס, זה כאילו חוק גאוס עם המסה וזה? חוק גאוס מתייחס לשדה, ואנחנו לא מדברים פה על שדה, כאן. שדה גרביטציוני, אבל... לא? שזה לא... מיד נגיע לשדה גרביטציוני. זה קשור לחוק גאוס, כי בחוק גאוס שאתם עושים בחשמל, אתם שמים מעטפת גאוסית כדורית מסביב לאיזשהו מטען, ואז מסתכלים על כמובן על הכוח והשדה והשטף שמחוץ לדבר הזה. אז המעטפת הזו היא אותה מעטפת, כלומר אנחנו לוקחים איזשהו כדור ברדיוס R מסביב למרכז הכוכב, פה משמאל, וסופרים כמה מסה סך הכל יש שם. ועוד קשור לחוק גאוס הוא שכמובן, כיוון שהשדה הגרביטציוני יורד כמו השדה החשמלי, כמו 1/4 ריבוע, אפשר לעשות חוק גאוס גם גרביטציוני. ולהגיד שאם תיקח את המסה עד רדיוס R, ותחלק אותה ב-4 ריבוע, או ב-4 פאי 4 ריבוע, שטח הפנים של המעטפת הזו ברדיוס R, תקבל את הגרביטציה ברדיוס R. כאן זה ממש כמו חוק גאוס. ואנחנו נראה את זה עוד איזה שקף או שניים. עוד שאלה. כן. סליחה. שוב פעם, אבל ככל שמתרחקים פה מהרדיוס, ככל שהרדיוס גדל, אז הבהירות כאילו, הבהירות היא לא הכי גדולה במרכז? אז כיוון שאנחנו, נדבר קודם על התחתונים, או נסיים איתם, משמאל אנחנו רואים שהמסה עולה כלפי חוץ, כי אנחנו צוברים מסה בקליפות, הצפיפות של כל קליפה הולכת ויורדת, הפרופיל של הצפיפות באופן כללי דואך, ודואך מאוד מהר מחוץ לליבה, או החל משהו כמו 40%, הליבה עצמה היא פחות או יותר ב-20%. הטמפרטורה גם מקסימלית במרכז, שם יש לנו את המקסימום התחה גרעינית, מקסימום ייצור אנרגיה גרעינית, החום יוצא החוצה, הטמפרטורה דואכת כלפי חוץ, ואנחנו זוכרים שאם ההגדרה שלנו לתהליך PP הוא בערך 10 מיליון קלווין, על הגרף הזה אנחנו רואים שזה מתאים פחות או יותר לטמפרטורה שמתקבלת בשמש שלנו ב-20% מהרדיוס שלה. אז לתומר ששאל בתחילת השיעור כמה מהשמש זה הליבה שבה יש התחת מימן, התשובה היא כ-20% מהרדיוס זה התחום של הליבה, כלומר האזור שמספיק חם בשביל להתיך מימן. ה-0.2 הזה ברדיוס של השמש, מה שמתאים לבערך 25% בגרף משמאל למטה מהמסה של השמש, זה הליבה, שם בעצם יש את ייצור האנרגיה של הכוכב, הפעילות של הכוכב בליבה היא בתחום הזה. מה אנחנו רואים משמאל למעלה בגרף ההארה?
בגדול, אנרגיה נוצרת בפנים ויוצאת החוצה. וגם כשאנחנו הולכים ומתרחקים מהמרכז ממש, אנחנו עדיין מייצרים אנרגיה. הטמפרטורה הולכת ודועכת, ולכן קצב ייצור האנרגיה הולך ודועך, אבל אנחנו עדיין צריכים לשחרר ברדיוס מסוים גם את כל האנרגיה שנוצרה יותר נמוך. אז הלומינוסיטי שיוצא מרדיוס מסוים רק הולכת ועולה עם הרדיוס, כי אנחנו מצרפים עוד ועוד אנרגיה, ממש עד שאנחנו מגיעים לשפת הכוכב, כשהפוטונים כבר לא נתקלים באחירות כי הגז דליל מספיק, והם בורחים החוצה. אוקיי? שוב פעם, אז הבהירות, אז זה יותר בהיר בחוץ כאילו? לא, אז צריך להבחין מה אתה מתכוון כשאתה אומר בהירות. הטמפרטורה מקסימלית במרכז ודועכת כלפי חוץ. קצב ייצור האנרגיה, גם גבוה יותר במרכז, כי הוא תלוי בצפיפות ובטמפרטורה, שתיהן גבוהות יותר, אז בוודאי שקצב ייצור האנרגיה גבוה יותר, במרכז מאשר החוצה. קצב ייצור האנרגיה הולך ודועך כלפי חוץ. אבל בכל רדיוס נתון, אתה משחרר לא רק את האנרגיה שייצרת באותו רדיוס, אלא גם את כל האנרגיה שעלתה אליך מבפנים. אתה לא צובר אותה. כלומר, אתה צובר אותה, אבל רק עד השיווי משקל עם הטמפרטורה שבה אתה נמצא. אז בעיקרון שהטמפרטורה שאתה נמצא בה נמוכה יותר, שיווי המשקל הזה אומר שאתה בעצם סופג פחות אנרגיה ומעביר יותר החוצה. אז ייצור האנרגיה של הכוכב, אם רוצים לראות את זה, כמובן שאם אתה מסתכל מבחוץ, אתה תראה 100% מהאנרגיה של הכוכב במצב יציב, יוצאת החוצה, זה שימור אנרגיה, כל מה שמתנוצר בפנים, במצב סטטי או סטציונרי, יוצא החוצה. ככל שאתה חודר יותר, יורד יותר ויותר לעומק הכוכב, אתה תראה פחות ופחות אנרגיה שיוצאת משם, כי חלקה היא נוצר יותר גבוה באטמוספירה. קצב ייצור האנרגיה עדיין עולה ככל שאתה מתקרב פנימה, סך הכל האנרגיה שנוצרה בפנים הולכת וקטנה. בדיוק כמו כשאתה מתקרב פנימה לתוך הכוכב, הצפיפות הולכת ועולה, אבל סך הכל המסה באותה מעטפת גאוסית הולכת ויורדת, כי אתה יותר קרוב למרכז, יש שם פחות מסה. אוקיי, אז הגדלים האלה... זה שבדל בין השינוי, אז ההערה בעצם מתבטאת בשינוי כאילו שבייצור? הבהירות תתבטא בשיפוע של הגרף הזה, שכמו שאתה רואה הוא גרף שאחרי איזשהו שלב הולך ויורד, כלומר, ביחד עם הטמפרטורה והצפיפות. כשהטמפרטורה והצפיפות יורדות, קצב ייצור האנרגיה הולך ויורד. אז קצב השינוי באנרגיה שאתה מעביר החוצה הולך ויורד. אבל עדיין, ייצור האנרגיה בכוכב הוא חיובי, בכל מקום בכוכב, ולכן כמות האנרגיה שיוצאת מכל מעטפת הולכת ועולה, ככל שרדיוס המעטפת הולך וגובר. אוקיי. כמו שהמסה הולכת ועולה ככל שאתה מתקדם כלפי חוץ. המסה הולכת וגדולה, בשיפוע הולך ויורד, השיפוע מתאים לצפיפות, למעשה למכפלה בין 4 פאי 4 ריבוע שטח המעטפת כפול הצפיפות, אז בהתחלה באמת רואים שזה הקצב כביכול עולה. הוא עולה לא כי הצפיפות עולה, הוא עולה כי שטח המעטפת עולה. יש פה 4 פאי בריבוע כפול רו של R. אז בהתחלה זה עולה, אבל מאוד מהר הצפיפות יורדת חזק, רואים שבערך מחוץ לליבה הצפיפות יורדת מאוד חזק, ולכן המסה מתמתנת בקצב העלייה שלה, מצטברת לאיטה עד לכל רדיוס או נפח הכוכב, וכנ"ל בלומינוסיטי, בהערה. קצב הייצור מקסימלי במרכז, כשהקצב הייצור פר אטום הולך ויורד כי הטמפרטורה יורדת, אתה עדיין קצת עולה בגלל שארבע ריבוע עדיין עולה, כלומר יש לך יותר שטח פנים לייצר בחום, אבל זה הולך ומתמתן, ומחוץ לליבה זה פחות או יותר הולך ויורד, עד שבסוף אתה מגיע לפוטוספירה של הכוכב, או לרוב האטמוספירה של הכוכב, שבו כבר כמעט ואין תהליכים גרעיניים, אין כמעט ייצור הערה, אלא רק העברה של ההערה הלאה והחוצה. אוקיי, הבנתי, תודה. אוקיי. אז אלה היו הגדלים המתמטיים שאנחנו רוצים. עכשיו שהצגנו איזשהו תיאור איכותי או תיאור כמותי אמפירי שלהם, מיד נגיע לאיך ממדלים אותם, איך מוצאים אותם. כן, תומר. הערה זה ביחס לצופה על פני השטח, על פני הכוכב, נכון? כן, הערה זה כמה חום או קרינה אלקטרומגנטית, במקרה הזה הרוב עובר בחום, יוצא מאיזשהו רדיוס של הכוכב.
כלומר, תיאורטית, אילו היית שם צופה עם, עם קולטן שמש באיזשהו רדיוס כזה בתוך השמש, וסופר מה השטף הפוטונים שאתה מקבל, לזה זה היה מתאים. אז ברור שאחרי אחת, מחוץ לשמש, אתה קולט רק את כל ההערה של השמש, בפנים אתה קולט פחות ופחות, אבל בקצב משתנה. כי פשוט באופן אינטואיטיבי, אתה מצפה שככל שתהיה יותר לכיוון המרכז של הכוכב, אז דווקא ההערה תהיה יותר גדולה, כי כמות התהליכים הגרעיניים שקורים שם היא יותר אינטנסיבית. אז השאלה, אבל בגלל שאתה מסתכל על ההערה כצופן היח ב... על פני, על פני הכוכב, אז יש את כל נושא האחירות שדיברנו עליו בתחילת השיעור, אז בגלל זה אתה לא תראה את ההערה. אתה מבלבל בין הגרף לבין הנגזרת שלו. כלומר, בין כמה חום נוצר, או בין כמה חום יוצא מכדור ברדיוס R, לבין כמה חום נוצר על פני הכדור ברדיוס R. אוקיי? נעשה את זה שוב בדוגמה עם, עם המסה והצפיפות. הצפיפות פה הולכת ויורדת כל הזמן. כראות שאתה הולכת מהמרכז, הצפיפות הולכת ודואכת. אבל עדיין המסה שאתה רואה, אם אתה... אם אתה וזה מתרגם חד חלקית לגרביטציה, כן? הגרביטציה שאתה מרגיש באיזשהו רדיוס בשמש, הולכת ו... המסה שאתה מודד מהגרביטציה הולכת ועולה. אתה מקיף יותר חומר מהשמש על מעטפת גאוסית ברדיוס R גבוה יותר, פשוט כי צברת את כל הצפיפות עד לאותה נקודה. אז גם אם אתה מכפיל את המרחק שלך ממרכז השמש, הצפיפות תרד משמעותית, נקודתית. אבל כמות המסה שאתה עוטף הרבה יותר גבוהה. כנ"ל עם הגרפים העליונים. בגדול אפשר לומר שהטמפרטורה, או מכפלה כלשהי של חזקה של הטמפרטורה בצפיפות, בכל מקרה גרפים יורדים, זה יתאר את קצב ייצור האנרגיה באיזושהי נקודה בשמש, וזה הולך ודואך כלפי חוץ. אבל כשאתה נמצא בנקודה מסוימת, אתה לא מודד רק כמה חום נוצר רגעית אצלך נקודתית, אלא כמה חום מגיע מהשמש אליך. ואז מגיע אליך, כיוון שהשמש היא בשיווי משקל, כל מה שנוצר בפנים חייב לצאת החוצה, ולכן כל מה שנוצר בפנים מגיע אליך. אם התרחקת פי שניים, אז לא רק שמה שנוצר בליבה מגיע אליך, אלא גם כל מה שנוצר בין הליבה אליך גם יגיע אליך, ועוד ועוד חום, או נגיד בין רדיוס של נגיד 0.1 ל-0.2, אספת עוד הרבה מאוד מהליבה שמייצרת עוד ועוד אנרגיה. אז אתה תמדוד שהרבה יותר חום יוצא מהכדור הזה. גם אם הקצב יותר איטי, והטמפרטורה יותר נמוכה. אז בעצם אנחנו נמדוד לפי שטח המעטפת, על פי הרדיוס. נקבע את הראשית, כאילו על פי הרדיוס פשוט. אתה צריך לחשב את כמות החום שמגיעה אליך, בתור אם אתה רוצה, אינטגרל, על כל החום שנוצר בתוך הכדור, עד הרדיוס אליך. אוקיי? וכיוון שהרדיוס הולך ועולה, אתה צובר יותר ויותר מהכוכב, אז אוקיי, אחרי הליבה זה כבר לא משמעותי. באר גדול, בשמש שלנו, באר גדול מ-0.2, כבר כמעט אין ייצור חום חדש. אז יישאר קבוע על בערך 100%. אבל כל זאת אתה בתוך הליבה, ככל שאתה רחוק מהמרכז, יותר... פחות חום נוצר נקודתית אצלך, אבל יותר חום יוצא מהמרכז אליך, ולכן ההערה הכוללת הולכת ועולה עד לאיזשהו מקסימום, שבעצם מתאר, בעצם מגדיר את הסוף של הליבה, כלומר איפה שנגמרת ההתכה, ונפסק ייצור החום ורק נשאר לו להתפזר. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי, אז הגדרנו את הגדלים של צפיפות, מסה כוללת, הערה וטמפרטורה, ויש לנו גרפים לגדלים האלה, אבל עוד אין לנו משוואות לגדלים האלה. אז עכשיו יש לנו. תיאור מתמטי של כוכב הוא ניסיון לקשר בין הגדלים האלה, אנחנו רואים אותם פה משמאל, מסה, לחץ שקשור לצפיפות, הערה, טמפרטורה, ואנחנו מקשרים אותם אחד לשני ולתהליכים שאנחנו יודעים או חושבים או משערים או מתכננים, מנסים לבדוק שקיימים בשמש. אז נעבור על המשוואות האלה. באופן טבעי כולן משוואות דיפרנציאליות רגילות, כלומר אנחנו מדברים על איזשהו שינוי, אנחנו לא יודעים בדיוק את, ה,
את הערכים, אנחנו צריכים לבדוק נקודתית מה התהליכים שקובעים בכל נקודה ונקודה את השינוי בגדלים האלה. הכי פשוט להבין זה המשוואה הראשונה, משוואת המסה, בהנחה של סימטריה כדורית, כל מה שהמשוואה הזאת אומרת, זה שלשטח מעטפת ברדיוס R, שטחה הוא 4 פאי 4 ריבוע, צפיפות המסה ברדיוס R זה רו של R, ולכן כמה מסה צברנו, מה קצב צבירת המסה לפי הרדיוס, 4 פאי 4 ריבוע, רו של R. זו נוסחה שכולכם מכירים גרסה שלה, אני חושב מאלקטרוסטטיקה, מחשמל. אם יש לנו איזשהו כדור טעון, והוא טעון באיזושהי התפלגות לא אחידה, כדור מבודד, אז יש לו איזושהי התפלגות מטען, המטען עד לאיזשהו רדיוס, יהיה אינטגרל של צפיפות המטען עד לאותו רדיוס. ועל זה עושים חוגאוס, ועל זה מחשבים שטף של שדה חשמלי, בתוך מבודד לצורך העניין, או באיזושהי התפלגות מטען ספרית סימטרית. שאלות עד לכאן. כן, רו זה צפיפות של החלקיקים. חלק מסה. בכוכבים אנחנו מדברים על צפיפות מסה. שכאמור, רובה הגדול זה מימן, אבל זה צפיפות מסה ליחידת נפח. אוקיי. אוקיי. משוואה 2 היא המשוואה שצד ימין שלה מאוד דומה לחוק גאוס, זה הצד הגרביטציוני, צד שמאל שלה הוא צד הלחץ. אמרנו שמה שמחזיק כוכב, חלק מה שמגדיר כוכב, זה שהוא מצב יציב, בשיווי משקל יציב, בין הגרביטציה שרוצה להקריס את הכוכב פנימה, לבין הלחץ שמנפח אותו ומחזיק אותו ומונע מהגרביטציה להקריס אותו פנימה. וזה מה שהשוויון הזה אומר. זה אומר שהלחץ כלפי חוץ צריך לאזן את הגרביטציה כלפי פנים. צד ימין פה זה פשוט כוח הכובד של ניוטון, בגרסה הגאוסית שלו, כלומר סך הכל המסה עד רדיוס R, חלקי 4 ריבוע כפול G, כפול אותו אלמנט מסה ברדיוס R, או צפיפות המסה רו של R, זה הכוח ליחידת נפח, שפועל על איזשהו אלמנט מסה, אלמנט נפח מהכוכב, במרחק R מהמרכז. כדי שהוא לא יקרוס, מה שצריך לאזן אותו, זה הלחץ. הסימן מינוס פה על הגרביטציה, זה כי הכוח פועל כמובן פנימה, גרביטציה היא כוח רדיאלי שמושך פנימה. הלחץ ראינו שהטמפרטורה יורדת כלפי חוץ, והמסה יורדת, והצפיפות יורדת כלפי חוץ, אז גם הלחץ יורד כלפי חוץ, הגרדיאנט הזה הוא שלילי, ולכן אנחנו מקבלים פה משהו שלילי משמאל, שווה למשהו שלילי מימין, זה יהיה האיזון בין הלחץ לבין הגרביטציה. וזה נקרא שיווי משקל הידרוסטטי, כי זה, המשוואה הזאת מגיעה מהתחום של חקר גזים ונוזלים וזרימה, שגם צריכים להיות באיזון בין הלחץ לבין הגרביטציה. התוצאה הכי מיידית של החוק הזה, זה חוק כלים שלובים במים, כיוון שהלחץ הוא הלחץ האטמוספרי, אז הגרביטציה צריכה לאזן, והגובה של המים צריך להיות תמיד אותו דבר, להגיע לאיזון לחצים. זה מגיע מאותו שיווי משקל הידרוסטטי. הלחץ של הכוכב זה מה שקובע רדיוס של הכוכב בפועל. כן, אפשר לומר, אנחנו בעצם נראה שהלחץ קשור בצורה מאוד חזקה לצפיפות, דרך מה שנקרא משוואת מצב, של גז, גז אידיאלי אם זה המודל שלנו. בהתאם אנחנו לרוב מגדירים את רדיוס הכוכב, בתור הרדיוס שבו הלחץ או יורד לאפס ממש, או יורד איזשהו ערך מאוד מאוד קרוב לאפס, לצורך העניין, בדיחה אקספוננציאלית לאיזשהו לאפס, על פני סקאלה קצרה, זה לרוב יהיה מה שנגדיר בתור הרדיוס של הכוכב, וזה תואם לאיפה שהצפיפות יורדת מאוד מאוד חזק, והטמפרטורה יורדת מאוד מאוד חזק. הדברים האלה לרוב באים ביחד. יש הגדרות שונות לאיך מגדירים בפועל את הרדיוס, או צפיפות המסה, כלומר כשאין יותר חומר, או כשאין יותר לחץ, זה בדרך כלל בא ביחד. אופטית אנחנו דיברנו על איפה אנחנו רואים את גבול ההערה של הכוכב, אז יש שם איזה משחק של איזה 100 קילומטר על האזור שממנו אתה כבר רואה את השפה או לא רואה את השפה, אבל 100 קילומטר כאמור על פני 700 אלף קילומטר רדיוס השמש, זה באמת זניח. אז פחות או יותר כל המדדים האלה לסוף הכוכב הם מתלכדים.
לחץ מתאפס, צפיפות מתאפסת, עומק אופטי מתאפס, כל הדברים האלה באים ביחד. החירות אופטית מתאפסת, כן. אפשר שאלה על הלחץ? על הלחץ, כן. אולי אני מבלבלת מושגים, אבל אם יש לי בעצם מתכה גרעינית, אז כל הכוכב נדחס, לא? אז לאורך זמן כן, כלומר, כיוון שאנחנו ממדלים את, את הכוכב וגם את הליבה כגז אידיאלי, אז גז אידיאלי, מה שקובע לחץ של גז אידיאלי וטמפרטורה של גז אידיאלי, זה כמובן הצפיפות ומספר החלקיקים ליחידת נפח. כשארבעה מימנים מותחים להליום אחד, מספר החלקיקים יורד, במקרה הזה מ-4 ל-1, ולכן לאט לאט יורד מספר החלקיקים בגרעין, ולכן הלחץ שלו באמת, הוא באמת הולך ונדחס. יש פחות חלקיקים, אז זה משנה את משוואת המצב, ויש דחיסה איטית של הליבה ושל כל הכוכב. אבל התהליך הזה הוא הרבה הרבה יותר איטי, כלומר, ראינו שהקצב האופייני שקובע אותו, סקלת הזמן היא 10 מיליארד שנים, או 8 מיליארד שנים, או 10 מיליארד שנים, הזמן הממוצע של זוג פרוטונים לעבור התחה תחת האינטראקציה הגרעינית החלשה. אז זה אומר שכן, יהיה שינוי בלחץ המרכזי, צפיפות, רדיוס וכדומה של כוכב, על פני סקלת זמן של מיליארדי שנים. אבל המשוואות האלה מתארות מצב שאם רוצים, הוא לא ממש סטטי, אבל הוא קוואזי סטטי, הוא כמעט יציב, יכול להיות יציב על פני סקלת זמן של אפילו שנים, מאות שנים, מיליוני שנים. זה עדיין זמן מאוד מאוד מהיר, ביחס לזמן האיטי שבו משתנה הליבה של הכוכב. כמו הכוכב גם פולט אנרגיה, הוא לא מערכת סגורה, הוא קורן החוצה כל הזמן, אז גם המסה שלו משתנה. אבל כאמור, 10 במינוס 19 מהאטומים בכוכב עוברים היתוך גרעיני בכל שנייה, זה אומר שהזמן האופייני לאיבוד, קצב איבוד המסה האופייני הוא שוב, סקלת הזמן הרלוונטית היא 10 מיליארד שנים. אז כל הגדלים האלה הם לא קבועים, הם לא פורמלית קבועים לחלוטין בזמן, אבל סקלת השינוי שלהם היא כל כך קטנה, 10 מיליארד שנים, שמבחינת הקיום האנושי או הזמן תצפית שלנו לכוכבים, אנחנו יכולים לקחת את זה, את הסטטיות הזו, כקירוב מאוד מאוד טוב. תגיד לה, הייתה שאלה? כן, רק כשאתה מדבר על הלחץ, אז אתה מדבר על לחץ על דפנות, או שזה לחץ כאילו מקומי, לא ברור לי כאילו מה? גז לוחץ לכל הכיוונים. לחץ הוא נוצר מתנועה אקראית של המולקולות, במקרה הזה אטומים או איונים, לכל הכיוונים. ולכן גם מה שרלוונטי פה זה לא, רק, זה לא ישירות הלחץ, אלא הנגזרת של הלחץ. בשקף הבא, תכף נחזור לכאן, אבל בשקף הבא יש לנו את האיור של זה. אז רק אבל אפשר לשאול לפני, כאילו אנחנו, כשאנחנו מדברים על לחץ, אז זה בעצם על מין, כאילו בדרך כלל נגיד על גז או משהו, אז יש בוכנה או משהו שהלחץ הוא אני מדבר בדיוק על זה בשקף הזה. אוקיי, בסדר. זה בדיוק האיור. צד ימין פה מתאר את המבנה של הכוכב, כשאנחנו מסתכלים ברדיוס R מהמרכז, אז יש לנו איזושהי צפיפות רו, הצבירת המסה, כמו שאמרנו, DM ל-DR, זה פשוט שטח הפנים 4 ריבוע, כפול הרו הזה, אז זה מסביר לנו את איך נצברת מסה לאורך, לעומק הכוכב כלפי חוץ. המסה הזאת גרביטציונית דוחפת פנימה, זה כוח הגרביטציה, מצויר פה בחץ כלפי פנים, והלחץ, כיוון שיש לנו טמפרטורה מאוד גבוהה, אז הלחץ הזה דוחף לכל הכיוונים. אתם יכולים לחשוב על זה כמו על בלון שיש בו אוויר, בלחץ אטמוספרי. אם אתם מחממים את הבלון, אז הטמפרטורה שלו עולה, הלחץ גובר, והוא דוחף החוצה לכל הכיוונים. הבלון יתפח לכל הכיוונים. לא צריך פה בוכנה מכנית, התהליך כאן הוא לא תהליך מכני, התהליך הוא תהליך טרמי. אנחנו מחממים את הגז, מחממים את האטומים, מעלים את האנרגיה הקינטית שלהם, שהיא נעה באקראי לכל הכיוונים, ולכן זה מנפח את כל אלמנט נפח או אלמנט מסה כלפי חוץ. מה שאנחנו רואים פה משמאל בתור דוגמה, זה לקחתי איזשהו פרוסה או חתיכה או קובייה מהכוכב הזה ברדיוס R, יש לי בתוכו צפיפות רו של R,
והלחץ הוא כמובן לחץ מכל הכיוונים. הגז לוחץ החוצה והוא נלחץ פנימה ויש שיווי משקל. אלא מה? אם הנחתי סימטריה ספרית, אז הלחץ מימין על האלמנט הזה יהיה שווה ללחץ משמאל על האלמנט. מימין ומשמאל יהיו שווים. עושים הלחץ ימינה והלחץ שמאלה יהיו שווים, כי אין לי פה תלות זוויתית. אז באותו רדיוס, כל הכיוונים שהם ניצבים לרדיוס לא משנים, והלחץ מימין והלחץ משמאל יתבטלו. מצד שני, יש לי לחץ יותר גדול מלמטה, מתואר בתור חץ עווה, מלמטה כלפי מעלה, יותר מאשר לחץ מלמעלה כלפי מטה, שמתואר בחץ קצר יותר, והסיבה היא שהלחץ יורד כלפי חוץ. הלחץ באופן כללי מופיע כאן עבור גז אידיאלי, למשל, לינארי ב-Rho כפול T, הצפיפות כפול הטמפרטורה. ראינו שגם הטמפרטורה וגם הצפיפות יורדות כלפי חוץ, אז גם המכפלה שלהם, הלחץ, יורדת כלפי חוץ, ולכן יהיה לנו לחץ יותר גדול מבפנים כלפי חוץ, כלפי מעלה, מאשר מלמעלה כלפי מטה. ההפרש הזה ליחידת שטח זה בדיוק הכוח ליחידת שטח, או שקול הכוחות ליחידת שטח, שפועל על, על המסה הזאת. אז מה שקורה זה שהפרש הלחצים DP ל-DR צריך בדיוק לאזן החץ הגדול פחות החץ הקטן, יש פה איזשהו פער, במצב של שיווי משקל, הפער הזה צריך להתאזן בדיוק בידי החץ של הגרביטציה. אז הגרביטציה בדיוק שווה בהידרוסטטיקה להפרש הלחצים. זה מה שתיארה המשוואה, DP ל-DR שווה מינוס, רוצים מינוס כוח הגרביטציה, או תאוצת הגרביטציה, GM חלקי 4 ריבוע, כפול רו. אז בעצם זה אומר על הלחץ שאם היינו שמים שם יחידת נפח אינפינטיסימלית, זה בעצם היה הלחץ שם? זה מה שזה אומר, זה כאילו... כן, הלחץ הנקודתי, זה היה הלחץ שהיית מודד אם היית עוטף, שם בלון איפשהו בשמש ברדיוס R, ואז איכשהו מצליח לקחת אותו ולמדוד את הלחץ או להוציא אותו מהשמש תוך שימור הטמפרטורה והלחץ וכדומה, היית יכול לחשב את למדוד את הלחץ באותו בלון. אוקיי, תודה. שאלות על שתי המשוואות הראשונות. אני רואה שיש כאן הזנחה במשיכה גרביטציונית בסקאלה הזאת. אני מקווה שעניתי על שאין הזנחה במשיכה גרביטציונית, השיווי המשקל ההידרוסטטי בדיוק מתקבל מההשוואה הזאת בין הלחץ, של הגז או של הקרינה, מה שגורם ללחץ בכוכב באותה נקודה, הלחץ כלפי חוץ שהולך ודואך, צריך לאזן או להתאזן בידי הגרביטציה כלפי פנים. אוקיי. אוקיי. אני אזכיר את שתי המשוואות הבאות, אבל אנחנו בשיעור הבא נחזור לנקודה הזאת ונמשיך עם התיאור המתמטי של המשוואות של הכוכב. המשוואה השלישית היא המשוואה שהזכרנו בעצם קודם, את ייצור האנרגיה בכוכב. אז ייצור האנרגיה, DL ל-DR, זו לא ההערה, זה קצב התוספת להערה, זה כמה חום עודף נוצר באיזשהו רדיוס R מעבר למה שהגיע אליו. אז הוא נוצר לפי, הוא לינארי בכמות החומר באותו, באותה נקודה, או אם רוצים אלמנט השטח באותה נקודה 4 פי 4 ריבוע, כפול צפיפות החומר רו של R, כפול Q של R, כש-Q הוא פונקציה שצריך למדל אותה, שמתארת את כל המיקרופיזיקה הגרעינית הזו של התלות של ייצור החום בהרכב הכימי, בטמפרטורה, בלחץ, בצפיפות ובכל הנושאים, הדברים הנוספים האלה. כלומר, זו פונקציה מורכבת שאומרת נקודתית כמה חום אנחנו מייצרים פר יחידת מסה במיקום הנוכחי. זה מה שמייצר את החום, זו פונקציה חיובית שראינו שמצטברת, נבנית כלפי חוץ. משוואה 4, מעבר חום, זו המשוואה הכי מסובכת, מורכבת וורסטילית בכוכבים, כי בעצם מעבר החום שונה מתחום לתחום ושונה בסוגים שונים של מעבר חום. יכול להיות מעבר חום בהולכה, בקרינה, בהסעה, כל אחד מאלה הולכה של יונים שונים, הסעה של דברים שונים, קרינה מאוסף גדול של סוגים, אז זה מורכב. אבל אנחנו נמדל ברוב המקרים מעבר חום, נצמצם אותו למעבר חום על ידי קרינה, באופן ממוצע על פני כל אורכי הגל, ואז אנחנו רואים שיש פה בעצם משוואה שאומרת שגרדיאנט הטמפרטורה, כלומר ה-DT ל-DR, הפרש הטמפרטורה, אם הוא קיים, אז יש זרימה של חום,
כמובן ממקום חם למקום קר, אז יש פה סימן של מינוס, וכל ההערה LR שיוצאת מאיזשהו ספירה ברדיוס R, אז שטף החום הוא L חלקי 4 פי 4 ריבוע, שטף החום הזה יקבע את השינוי בטמפרטורה. ככל ששטף החום שיוצא יותר חזק, אז הטמפרטורה תשתנה יותר חזק, ויש פה גם פקטור של T בשלישית, שמתקשר, אם אנחנו זוכרים, למעברים אותו אגף, ל-T ברביעית, כמות החום שבעצם אגורה לנו באיזשהו גז קרינה בטמפרטורה מסוימת. אנחנו נדבר עוד על המשוואות האלה בשבוע הבא, אבל רק נאמר שהמשוואות האלה הן המשוואות החשובות, המשוואות הדיפרנציאליות החשובות שמגדירות לנו את הכוכב. בפועל זה לא מספיק, צריך כמובן לתת גם את Q של R, צריך לתת את קאפה שמסתתרת פה, האות הזו, זה האחירות, כי מעבר חום בקרינה תלוי גם באחירות, וצריך כמובן קשר בין P, רו ו-T, שאנחנו לרוב מגדירים אותו בתור משוואת מצב. כלומר, איך התגובה של הגז בשמש או בכוכב, בלחצים, טמפרטורות וצפיפויות שונות. ביחד יש לנו אוסף של משוואות אלגבריות, כמו משוואת המצב או כמו Q, או כמו קאפה, משוואות המקומיות, שמשלימות את הסט הזה של משוואות דיפרנציאליות, למערכת שתיאורטית אנחנו יודעים לפתור אותה במקרים מאוד מאוד מסוימים, או בסימולציה המחשב. לזה ניכנס יותר לאינטראקציה בין המשוואות האלה, ולמה קורה כשהדלק נגמר, נגיע בשבוע הבא. שאלות. אופק, יש שאלות בשיעורי בית שמתייחסות לשתי המשוואות האחרונות? שתי המשוואות האחרונות, אני חושב שלא. אני אבדוק את זה ואודיע לכם במודל, מקסימום אולי, אם יש, אז שאלה תעבור מתרגיל בית 4 לתרגיל בית 5, אבל לדעתי אין צורך בשתי המשוואות האחרונות לתרגיל. עוד שאלות? הכל ברור. אוקיי, כאמור, אפשר שאלות גם במודל, אפשר שאלות בכל פורמט אחר. מזכיר לכם למלא את הסקר לגבי שעת מעבר לתרגילים באונליין. כרגע מילאו כ8, אני מקווה שיהיו עוד כמה ואז נוכל לקבוע שעה או שעתיים בשבוע שבהם אני עושה את זה. מומלץ לעבור על התרגילים הפתורים שכבר נמצאים עבור השבוע. כמובן לא לשכוח את תרגיל בית 3 ולהתחיל להסתכל על תרגיל בית 4. את רובו אתם יכולים לעשות, רובו זה על שרשראות תהליכים גרעיניים. מזכיר גם את ההרצאה ביום חמישי על גלי גרביטציה, על גלי גרביטציה מחורים שחורים, יום חמישי ב4:30, אם לא, אז ניפגש בשבוע הבא, באותה שעה ובאותו ערוץ. אופק, כבר שלושה, כבר ענו 11 אנשים על הסקר, אז אולי יהיה תרגול לשבוע בקיצור?